הגעתם למבוי סתום ואתם לא יודעים איך לצאת ממנו? נקלעתם למשבר ואתם במצוקה? כלכלית, זוגית, גירושים, חולי, אובדן. פועלים שוב ושוב ולא מגיעים לתוצאה הרצויה לכם? הפחד ממה יהיה מחסל כל איכות בחייכם, משתק אתכם וגורם לכם לתקיעות? אם גם לכם יש את אותו גוש בגרון שתקוע שם וחונק, שמייצר לכם אי ודאות, בלבול, תסכול, חוסר מוטיבציה ותקיעות, אז אם אתם שם, בואו ותכירו אותי. היי, שמי חווי ארז, מאמנת בחירה אישית, עסקית וקבוצתית, ומומחית ליציאה ממשברים והפיכתם להזדמנויות פז לצמיחה, והתקדמויות משנות חיים. חוויתי בחיי מספר משברים, כמו חולי, אובדן וגירושים. האימון לימד אותי לצאת מאזור הנוחות שלי, מתחושת הקורבנות והכישלון שליוותה אותי, ושיניתי את חיי. השיטה שלי מבוססת על שינוי דפוסים ואמונות מקבעות, והפיכתם לדפוסים ואמונות מקדמות, שיביאו אתכם לכל מקום שתרצו להיות בו. האימון לימד אותי שרק אני בוחרת איך חיי ייראו, והכל אפשרי. החיים הם כאן ועכשיו, ואני רוצה לחיות אותם במלוא העוצמה, השמחה, השפע. אני בחרתי לחגוג את החיים. בואו לחגוג איתי את החיים. אני מזמינה אתכם לקבל בחינם את סדרת הסרטונים שלי, המדריך המזורז והמקיף למינוף משברים להזדמנות לצמיחה. בואו תקבלו כלים חשובים ומרכזיים שיסייעו לכם להתמודד עם משבר בחייכם ולצמוח ממנו. כדי לקבל בחינם את סדרת הסרטונים, כל שעליכם לעשות הוא להכניס שם ומייל בטופס, והסרטון הראשון בדרך אליכם. נתראה ממש עוד רגע בסרטון הראשון.